גם היום תודה שחזרתם. בצהריים הובאו למנוחות עוד שניים מנרצחי הפיגוע בבנימין אתמול. נחמן שמואל מורדוף, בן 17, תושב המאחז אחיה, ואופר פיירמן, בן 64, תושב אלי. בתגובה לפיגוע הודיעה לפני זמן קצר הממשלה על קידום תוכנית לתכנון בנייה של 1,000 יחידות דיור באלי. ובשעה זו דיווחים על התפרעויות של יהודים בכפר הפלסטיני תורמוס איה, צפונית לרמאלה. באולפנינו בתל אביב, דוקטור סגית יהושע, פורום דבורה והמכון למדיניות נגד טרור באוניברסיטת רייכמן. אבל אנחנו רוצים לפתוח קודם כל איתך, כתבנו המדיני עמיחי שטיין בירושלים, באולפן שלנו. עמיחי, תקונים אחרונים שלך. אז בשלב זה כרגע אנחנו רואים לפני זמן קצר את התגובה הישראלית לאותו פיגוע אתמול. ראש הממשלה נתניהו מוציא הודעה משותפת יחד עם שר הביטחון גלנט והשר במשרד הביטחון ושר האוצר בצלאל סמוטריץ' על כך שיתחילו בתכנון כ-1,000 יחידות דיור בסמוך ליישוב אלי, בסמוך למקום הפיגוע. זו התגובה הישראלית כרגע למה שראינו אתמול. מעבר לזה אנחנו רואים תגבור בשטח של כוחות. אין איזושהי הכרזה על מבצע או על פעולה משמעותית. יש כרגע תגבור כוחות בשטח. יש כל הזמן דיונים, יש כל הזמן אפשרויות שנמצאות על השולחן, מה שנקרא אפשר מאחד עד עשר, איך אולי מייצים או מקדמים או מחזקים את המבצעים שאנחנו רואים בתקופה האחרונה, שהופכים להיות אירוע תדיר יותר ויותר, אבל כרגע כאמור אין איזושהי הודעה על חומת מגן שתיים, יש כן החלטה על בניית כ-1,000 יחידות דיור. אוקיי, עמיחי, עכשיו אנחנו רוצים לראות איך מסתכלים בעולם את ההסלמה האחרונה בשטחים, הנה. יש לנו? There's been more bloodshed in the West Bank as tensions continue to soar between Palestinians and Israelis. In what the militant group Hamas calls a natural response to Monday's Israeli raid in the refugee camp Jenin, which left 6 Palestinians dead, 2 Palestinian gunmen opened fire Tuesday at an Israeli settlement and a gas station. 4 Israelis were killed and 4 others were wounded. Settlers are believed to have responded to that deadly attack by rampaging through at least one village, possibly more in the West Bank. As Palestinians buried their dead yesterday, and as Israelis prepare to do the same, the concern is what more could come. Because the Israeli government is pushing ahead with plans to build further onto the occupied West Bank. Led by men like the far-right National Security Minister Itamar Ben-Gvir, who today called for a military operation in the West Bank. The Prime Minister said all options were open. The use of Israeli helicopters, firing missiles into the area, and so that is really a huge escalation. Palestinians don't see any possibility of ending occupation anytime soon, so there's a lot of despair. It's a perfect storm whereby you've got a vacuum in the West Bank filled by militant groups, and you have a government in Israel that has elements to it that would like to not just have no two states, but preclude it ever happening in the future. The finance minister in Israel, Mr. Smotrich, who represents more of the hardline factions, he has not been providing the support that the security establishment wants to bolster the PA. Clearly, the more there are vacuums in governance, the more it gives space for these groups, these terror groups to operate. דוקטור סגית יהושע, באולפנינו בתל אביב, שלום. שלום רב. האם הרחבת הבנייה בשטחים היא התשובה לטרור? האם היא התשובה לטרור? שאלה בעייתית מלכתחילה. אוקיי. אני חושבת שאם נסתכל בפריזמה קצת יותר רחבה, אז בהחלט יש לנו פה אלמנט שהוא לא משתנה לאורך השנים. הסכסוך לא משתנה, החסכים, גם החסכים הלאומיים והחברתיים בשני הצדדים, כן? יש פה איזושהי מתיחות שהיא אינרנטית, גוברת לאורך השנים ואין בה שינוי. מה שכן משתנה זה, כפי שאנחנו רואים היום, זה האמצעים הטכנולוגיים. שימו לב לדור היום שמסוגל באמת להיות מודע למה שקורה בכל העולם, להתארגן, להחליט בעצמו, מאוד עצמאי, מאוד אינדיבידואלי, וזה מוביל באמת למקרים שמאוד מאוד קשה לשלוט עליהם, מאוד מאוד קשה לעמוד אותם מלכתחילה. אבל בכל זאת, סגית, נדמה לי שהדברים בשטח כן משתנים באיזשהו אופן, כי אנחנו רואים שלמשל בצפון השומרון, באזור של ג'נין,
מתפתחת איזושהי אקס-טריטוריה בחסות הוואקום השלטוני שמותירה הרשות הפלסטינית, וישראל שלמעשה לא נוכחת שם, בוודאי לא בצורה צבאית, רק במבצעים כאלה ואחרים. בהחלט, אז כן. זה מאוד מתחבר למה שאמרתי. Mm-hmm. זה מאוד מתחבר לעניין שבאמת אין, יש וקום, ובגלל היום העצמה של כל אחד כאינדיבידואל, אז כל אחד מרגיש שהוא יכול לפעול. הוא לא צריך ארגון, הוא לא צריך איזושהי הכוונה, הוא לא צריך אפילו מימון. יש הרבה כמובן אינסייטמנט, אבל מבחינתו הוא יכול לפעול לבד. ואומנם אלה שפגעו אתמול הם אכן משוייכים חמאס, אבל זה משהו שהוא, קודם כל אני לא בהכרח חושבת שחמאס אכן שלח אותם, זה שהם משוייכים לחמאס. טוב, יכול להיות שהם עשו את זה במטרה למתג את עצמם כחלק מחמאס ולאו דווקא נשלחו על ידו. זה בהחלט יכול להיות. אוקיי, ומה בעצם ניתן לעשות כדי להתמודד עם הדבר הזה? האם יש משהו לעשות כדי למגר את הטרור הספציפי הזה שמתפתח שם באזור של צפון השומרון ובכלל בקרב הצעירים הפלסטינים שפועלים בחסות הרשתות החברתיות, כפי שאת אומרת? כן, אז העבודה היא קודם כל צריכה להיות בהחלט גם דרך הרשתות החברתיות. אם זה המקום שהצעירים נמצאים בו, אם זה המקום שמשפיע בצורה מאוד מאוד רחבה על מגוון רחב של אנשים, אז שם גם כן צריכה להיות עבודה. שם צריך להיות ניטור, שם צריך להיות השפעה, שם צריך להיות באמת פיקוח וככה ראייה רחבה של מה שקורה. חוץ מזה צריכה להיות גם פעילות בשטח עצמו. פעילות שהיא פעילות גם חברתית וגם מדינית, ולראות איך אפשר לא לאפשר לוואקום הזה להמשיך וליצור יותר אסקלציה. סגיד, מיד נמשיך איתך. עמיחי, אני רוצה שנדבר על קרבות הציוצים בטוויטר, הציוצים המדיניים ביממה האחרונה, גם של שגריר ארצות הברית בישראל, טום ניידס, שצייץ למעשה, עשה איזושהי סימטריה, כך טוענים חלקים גורמים בישראל, בין הפעולה הצבאית בג'נין לבין הפיגוע אמש. בישראל מאוד זעמו על הסיפור הזה. נכון, זה היה אירוע מאוד מוזר, כששגריר ארצות הברית בישראל, טום ניידס, מציית ציוץ שלמעשה כורך גם את המחבלים שנהרגו בג'נין, גם את האזרחים הפלסטינים שנהרגו בג'נין, וגם את נרצחי הפיגוע אתמול. בעצם עסקת חבילה, אם תצא לקרוא זה כך לצערנו. זה הציוץ בעצם הראשון שלו, שעורר נכון, זה הציוץ הראשון, שהוא כותב מודאגים מאוד ממקרי המוות והפציעות של אזרחים שהתרחשו בגדה המערבית ב-48 השעות האחרונות, כולל של קטינים. כאמור, כל מקרי האלימות, רצח, הרוגים, הכל בתוך משפט אחד. כן. זה גורם לזעם גדול בישראל עד כדי כך שאדם שנמנע מעימותים, השגריר הישראלי בוושינגטון, מייק הרצוג, מציית שכל ניסיון ליצור איזון זה אירוע בעייתי, ואחר כך אכן ניידס מוציא ציוץ תיקון, שמדבר על כך שהיום היה פיגוע טרור פלסטיני מתועב, שגבה את חייהם של 4 אזרחים פלסטינים חפים מפשע. סליחה, זה הציוץ של מייק הרצוג, סליחה. כן. ציוץ הזעם. וכתב למטה, כפי שאתה רואה בשורה האחרונה, כל ניסיון של גינוי מאוזן הוא שקרי, ואז הנה הציוץ המתוקן של השגריר האמריקני, אני מגנה בכל תוקף את הרצח חסר ההיגיון של 4 הישראלים החפים מפשע, ליבי עם המשפחות. כאמור, זה הציוץ שיקון שמוציא ניידס, אחרי באמת סערה שהייתה פה אתמול בערב. סגית, אם אנחנו מדברים על הזירה המדינית, מה ישראל יכולה לעשות כדי לחזק את עמדתה בכל מה שנוגע להסברה הבינלאומית וגם להסברה בתוך החברה הפלסטינית? כי ייתכן שזה אולי מה שיכול להפחית את כמות הפיגועים, אולי במקום פעולה צבאית משמעותית. ישראל עובדת מבחינת הסברה כל הזמן. הקושי הוא באמת כי הדברים חוזרים על עצמם ואנחנו לא רואים שום יציאה מתוך הקיבעון הזה. צריך לשלב כמובן מהלכים מדיניים כדי להוכיח שאנחנו לא נמצאים באיזשהו מקום של קיבעון. אנחנו כן מקדמים איזשהו מהלך. כל עוד אנחנו מתעלמים מהסיטואציה, אז מאוד מאוד קשה לנו אחר כך לבוא ולהצדיק את עצמנו. כן. אבל אין ספק שצריך לשלב את הדברים, והסברה נעשית כל הזמן. איפה הסיפור הזה של מתנחלים שאנחנו רואים שלוקחים את החוק לידיים ולמעשה יוצאים לכפרים פלסטינים בנקמה על הפיגועים תופסת גם את מקבלי ההחלטות, גם את אנשי הצבא כאן? אני חושבת שיש פה בעיה מאוד מאוד קשה. שבאמת לאורך זמן נוצר מצב ששתי האוכלוסיות, גם האוכלוסיות של המתנחלים וגם האוכלוסיות הפלסטיניות, מרגישות שאף אחד לא נותן מענה לצרכים שלהם. לא לצרכים החברתיים, לא לצרכים הביטחוניים, כל אחד מרגיש שהוא מופקר,
הוא מרגיש שהוא צריך לקחת את החוק לידיים, ואנחנו רואים את זה בשני הצדדים, אם זה פיגועים מצד הפלסטיני, ואם זה המעשה נקם מהצד הישראלי, וכל עוד אנחנו לא נוכל לתת מענה לשני הצדדים, ולהראות להם שאנחנו כן נותנים להם את המענה שצריך, וכן מגנים עליהם, אם זה מבחינה ביטחונית, ואם מבחינת הצרכים החברתיים והלאומיים שלהם, אז הדבר הזה ימשיך להתקיים. דוקטור סגית יהושע, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך. אנחנו רוצים להמשיך במה שקורה כאן, אבל עם מבט למקסיקו, עמיחי שטרן, חוזרים אליך. נשיא מקסיקו, אנדרס מנואל לופז אוברדור, מבקש פעם אחר פעם מישראל להסגיר מבוקש מאוד משמעותי שנמצא כאן. אמש הוא חוזר על הקריאה הזאת, מה הסיפור שם? קודם כל התחיל ברקע של הסיפור הזה, כן. בשנת 2014 נעלמים 43 סטודנטים בהתנגדי משטר במקסיקו, יש שמועות שהם עברו עינויים, אבל באמת פשוט נעלמים. בלעה אותם האדמה, לא מוצאים אותם. ואחד האנשים שעל פי ממשלת מקסיקו אחראי לאותם, לאותה העלמות של סטודנטים שהיו מתנגדי משטר, זה תומס זרון, שהיה בכיר, אפשר להגדיר את זה, בכיר ב-FBI המקסיקני. הבולשת המקסיקנית. בבולשת המקסיקנית, והוא בורח לישראל. כלומר, כדי להימלט מהעמדה לדין, הוא בורח לישראל. אזרח יהודי. נכון, ויש גם בקשה, גם מהקהילה היהודית, ללחוץ עליו, ללחוץ סליחה לממשלת ישראל, שתגרום בסופו של דבר לו לחזור חזרה ולעמוד לדין. ואתמול, נשיא מקסיקו שולח מכתב לראש הממשלה ונתניהו, ואומר לו, הגיע הרגע שישראל צריכה להסגיר אותו, בוא נראה את הדברים שהוא אומר אתמול. כן, הנה בוא נשמע. Ya le envié la carta. Es la segunda. Porque no puede ser que Israel proteja bajo ninguna circunstancia a un torturador. Nadie debe de proteger a torturadores en el mundo, y mucho menos quienes sufrieron de represión, de tortura, de exterminio. מקסיקו וישראל מקיימות יחסים די טובים, בין השאר בכל מה שקשור ל... תלוי איזה ממשלה, יש ברשות מקסיקו. נכון, הפעם זה קצת בעייתי, אבל עדיין אנחנו יודעים שיש ייצוא ביטחוני, נדמה לי, כזה או אחר למדינה הזאת מצידה של ישראל. האם הפרשה הזאת עשויה להשפיע בצורה כלשהי על היחסים? יכול להיות שנגיע לרגע של ממשלת מקסיקו עם האס, והם אכן יחליטו לנקוט צעד הרבה יותר אקטיבי. כי אנחנו כן רואים הפגנות, אגב, במקסיקו נגד ישראל, בשנים האחרונות בדרישה שתסגיר אותו, וישראל כאמור מתעלמת מהבקשה, לא מתלהבים. זה אגב מאוד מזכיר למשל אוליגרכים כאלה ואחרים שנמלטו לישראל, שישראל בדרך כלל לא מסגירה את האנשים האלה למדינות שבהם הם מבקשים. נכון, וגם צריך לומר בקנות, מקסיקו זה לא ארצות הברית, וזה לא רוסיה מהבחינה הזאת, או בריטניה או מדינה אחרת באירופה. חשיבות היחסים כאן. ישראל יכולה לאפשר לעצמה, מרגישה לפחות שיכולה לאפשר לעצמה להתעלם מהאירוע, ולכן היא לא מסגירה אותו. מקסיקו, אולי ההחלטה בעצם לצאת פומבי ולהגיד שהם שלחו מכתב לנתניהו ואת הדברים האלה של נשיא מקסיקו, זה מראה אולי שבמקסיקו מרגישים שדי, נמאס, ואולי צריך לעבור שלב קדימה מבחינת המערכת היחסים שלנו ישראל, אבל זה בהחלט סוגיה דיפלומטית שמעיבה על קשרי מקסיקו וישראל בשנים האחרונות. כן, ונשאלת השאלה, האם מבחינה מוסרית ישראל לא צריכה להסגיר את אותם אנשים שמבוקשים במדינות אחרות, באשמה של פשעים, כן. זו שאלה כבר הרבה יותר גדולה. חמורים ביותר, נדון גם בזה בהמשך. עמיחי שטיין, תודה רבה. תודה. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו, מסביב לעולם, רק ב-80 שניות. I think that is your duty, especially in times like these, with an escalating climate crisis that is already a matter of life and death for countless of people all over the globe. And
the time of his arrival, his condition was not that good. He was in, you know, medically he was not well enough. But at present, his condition has improved very much. Maskottchen. כשהזמן להציל את נושאי הצוללת שנעלמה במעמקי האוקיינוס האטלנטי הולך ואוזל, הבוקר יש לנו אולי סיבה לאופטימיות קלה, כי דווחנו על כך שנשמעו נקישות במעמקי הים ובאזור החיפושים. אותם רעשים מהווים תקווה לכך שאולי הצוללת בסופו של דבר תימצא לפני יום חמישי בשעה אחת בצהריים, שזו השעה שבה תיגמר בצוללת אספקת החמצן. הנה הדיווח של רשת CNN. Right now, in fact, an internal U.S. Memo finds that crews searching have heard banging sounds every half an hour during their search. So this is the crews who have been searching for the submersible heard this every 30 minutes today. There's about 40 hours of breathable air left based on that initial report. Again, that was just the initial report based on 96 hours from when the vessel... Captain. כן, ועכשיו נותרו פחות מ-40 שעות. מיכל רשף, שלום. שלום, יאב. מה המשמעות של אותם קולות נקישה? איך בכלל הצליחו להזין להם? כן, תראה, אז מאמצי החיפוש, החילוץ, כרגע זה עדיין חילוץ והצלה, כן? הם עוד לא מגדירים את זה בשום דרך אחרת. אז המאמצים האלה כרגע מתמקדים באותן קולות נקישה שנשמעו אתמול, כך לפי הצבא האמריקני, כך לפי חיל הים האמריקני. מה הכוונה? במהלך מאמצי החיפוש, גם מטוסים וגם ספינות שנמצאות ככה באזור, מטילים מצופים שיש בהם סונאר, שעובד בעצם על גלי קול. גלי הקול האלה מנסים לאתר את הספינה באמצעות החזר של אותם גלים מאובייקט מתחתי כלשהו. כן. אז מה שהם שמעו זה סוג של נקישה, ככל הנראה מאובייקט מתחתי. הם עוד לא גילו את המקור שלו, אבל לפחות זה נותן להם כרגע איזושהי התמקדות לחיפושים. כלומר, הם מנסים... הם יכולים להבין מאיזה אזור בערך קולות הנקישה האלה מגיעים? הם מנסים להבין, זה מה שהם מנסים עכשיו לחפש. הם מנסים, תראה, הם פועלים כרגע ברדיוס של 20 אלף קילומטר רבוע. כלומר, באזור ניופאונדלנד, באזור קנדה. הם מנסים לצמצם את החיפוש ולאתר באמת את אותו מקור של נקישות. עכשיו, מה שאומרים מומחים, יש הרבה חפצים מתחתיים באזור טביעת הטיטניק. יכול להיות שזה לא מגיע משם, יכול להיות שהצוללת בכלל במקום אחר. יש הרבה מאוד קושי עם החיפושים האלה. אנחנו מדברים על צוללת מאוד מאוד קטנה, בשטח מאוד מאוד גדול, כשלפי הערכה, וגם, אתה יודע, הקרקעית, בהנחה שהיא צללה לקרקעית, הקרקעית עצמה היא לא ישרה, יש בה תעלות, יש בה עמקים, כלומר, יכול להיות שהיא נתקעה באחד מהם, בעומק של 4,000 מטרים. כשהערכה האופטימית אומרת שהם הצליחו לצוף על פני המים, ואז מסתכלים מלמעלה, אותם מטוסים שמשתתפים בחיפוש, גם של הקנדים, גם של האמריקנים, יכולים לזהות אותם מלמעלה. והערכה הגרועה יותר היא שבאמת הם תקועים בקרקעית, ואז יש הרבה מאוד אופרציות שצריך לעשות. יש עכשיו כל מיני כלים שבדרך כלל משמשים להנחת צינורות תת-קרקעיים שעובדים שם עכשיו. יש רובוטים מיוחדים שיכולים לצלול למרחק של, לעומק של 4,000 מטרים. כן. עכשיו גם אנחנו מבינים שיש כאן, אני לא יודע אם לקרוא לזה מחדל, כי למעשה החברה הזאת, לפי מה שאנחנו מדברים, מחתימה את האנשים שיוצאים למסעות האלה, על כך שיש מצב טוב שהם לא יחזרו בחיים. זה לא שזה דבר די מטורף. זה אומר שהם פותרים את עצמם מאחריות, אבל זה לא אומר שאין מחדל. מה שאנחנו מגלים עכשיו בימים האחרונים, זה שהיה כבר איזשהו מכתב של מומחים למנכ״ל החברה הזאת, למנכ״ל חברת אושן גייט, כבר ב-2018. שגם הוא לדעתי נמצא בתוך הצוללת. שאם אני זוכרת נכון, כן. לדעתי כן. והם כותבים למנכ״ל אושן גייט כבר ב-2018, שהעיצוב ההנדסי של הצוללת הזאת לא עומד בסטנדרטים של בטיחות. מאוחר יותר מתברר גם שמהנדס שהגיע לחברה והביע איזושהי ביקורת, פוטר מהחברה גם באותה שנה 2018, ובוא תראה עוד מומחים שטוענים בעצם את אותו הדבר. I didn't know at that point that you drive the thing with an Xbox game controller. I didn't know that the ballast was... you know, used construction pipes. You get there and then you start seeing this stuff and now your mood crashes and you get a little worried. Like, is this the level of polish and sophistication we're talking about? When we went down, it was just, there were communication problems on every
trip I've taken, of the four separate dives I'd taken with OceanGate. Again, I don't think that's their fault as much as just that's the nature of the beast. כן, אלה אנשים שצללו עם OceanGate בעבר, וגם הם נתקלו... טוב, חיפושים נמשכים, נקווה אולי שנקבל בסוף בשורה טובה. זה לא נראה טוב, למרות קולות הנקישה האלה. יש להם עד מחר בבוקר, פחות או יותר. מיכל, תודה. תודה. עכשיו, מתחו את האיברים, הורדו לתנוחת כלב מביט לאחור, כי היום הוא יום היוגה הבינלאומי. תרגול הפיזי-רוחני שמקורו בהודו, הפך כבר מזמן לספורט פופולרי בעולם המערבי, ומי שיודע להשתמש בכוחה של היוגה כדי להשיג מטרות גדולות הרבה יותר מבריאות נפשית ופיזית, הוא ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי. שלום, דוקטור אושרית בירבטקר, חוקרת בחירה במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון, מומחית למדיניות חוץ וביטחון של הודו. שלום יואב. אז קודם כל, מה היא יוגה? אז יוגה למעשה היא דיסציפלינה עתיקה שתורגלה על ידי חכמים הינדואים לפני כ-5,000 שנה, והיום אחד ממוצרי התרבות המיוצאים הכי מצליחים של הודו, אפשר לומר, אחרי בוליווד. זה למעשה, כמו שציינת בפתיח שלך, זה איזשהו תרגול הוליסטי שמעניק הרפיה פיזית ונפשית, ועוזר להפיג מתח וחרדה, ואחרי הכל יש איזה גם גושפנקות מדעיות, תרגול יוגה הוכח כתרגול יוגה קבוע, כמשפר את בריאות הלב, מפחית לחץ וחרדה, ומשפר את הגמישות. אוקיי, ומה מיוחד ביום היוגה הבינלאומי השנה? אז קודם כל, מודי בעצם פותח את הביקור ההיסטורי שלו בארצות הברית. זהו, בארצות הברית, רק נגיד, הוא נחת אתמול בארצות הברית, כן, תמשיכי. נכון, אז עד עכשיו הוא ככה פגש כל מיני מנהיגים, אילון מאסק, זה היה פגישות one on one, אבל בעצם הביקור הפומבי, המפגשים הפומביים שלו, המפגש הראשון יהיה בעצם לתרגל יוגה יחד עם דיפלומטים ובירוקרטים נוספים למיניהם על מדשאות. ותראה, גם ככה למודי יצא איזה מוניטין של איזה סגפן, לא יודעת אם בצדק או לא, אם זה בזכות הזקן שהוא ככה גידל, אם זה בזכות העובדה שמי פעם הוא יוצא להרים ככה להתבודד, או מעלה סרטונים לרשת שלו ככה בתנוחות יוגה, ואין ספק שהדבר הזה סיפק שלל רעיונות למימים די משעשעים ברשת. אבל למעשה, לפני כ9 שנים, כשרק מודי עולה לשלטון, הוא בעצם מגיע לנאום באום, ושם הוא מכריז היום היוגה הבינלאומי. והאום קבע את התאריך הזה בהחלטה בדצמבר 2014, כנראה שהאום מתחבר לרעיון של מודי, שמטרת היוגה היא לאחד, כי היא מסמלת אחרי הכל את האיחוד בין הגוף והתודעה, ולמעשה משנת 2015 חוגגים בכל העולם את יום היוגה, כל שנה זה תחת תמה אחרת, השנה זה תחת הביטוי הסנסקריטי, העולם הוא משפחה אחת, ואני חושבת שיום היוגה הבינלאומי היא הזדמנות מצוינת ללמוד את היסודות של היוגה, ולהפיק תועלת מה היתרונות שהיא מעניקה. אוקיי. אבל בהקשר של מודי... רגע, אז מיד נדבר על מודי. אני רוצה שנשמע קודם מה אומרים יוגיסטים בהודו על תפקידו של מודי בקידום היוגה. הנה. זה בהוד בלה, המארי ביטר מגה, המארי דשקי פרדן מנטרינה, ג'ו יוג, המארי דן תי, जो विलुप्त हो गई आज पूरा वर्ल्ड उसको मानता है मोमडन कंट्रीज भी उसको मानते हैं जन जन तक पहुंचाना उसकी पहचान बनाना वो हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया नरेंद्र मोदी जी की इस कार्य के लिए जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है אז דיברת על כך שמודי למעשה הוא היוזם של יום היוגה הבינלאומי. באיזה עוד אופני מודי והמפלגה שלו, מפלגת העם ההודית, משתמשים ביוגה לצרכים פוליטיים ומדיניים? אז תראה, כחלק מהאסטרטגיה הדיפלומטית של מודי, הוא מתמקד במאפיינים של עוצמה רכה, וזה כולל בודהיזם, את התורה ההודית, שאגב היא גם רלוונטית לביקור בארצות הברית, ויוגה. אלו בעצם כלים שנועדו לשפר את התדמית הבינלאומית של הודו, ולהגרין את הכוח העולה שלה במה שנקרא אלמנטים של שלום, לסייע להודו לשפר את מערכות היחסים שלה עם מדינות אחרות, למשוך השקעות, למשוך תיירות, כל זאת כדי לקדם את הצמיחה הכלכלית של הודו. אני חושבת שמאחורי הרעיון להגביר את העוצמה הרכה של הודו, יש גם הרבה רציונל, בין אם זה לפצות על הכוח הקשה, שעוד ככה היא מנסה להשתפר בו, להגדיל את הצבא שלה, לשפר את המיומנות, וגם להפחיד את החרדות הבינלאומיות לגבי העלייה שלה בהודו. למרות השורשים הדתיים של ככה, הפרקטיקה הזו, אז בעצם...
הוא מודי משתמש בשיטה הזאת כדי לחזק את התדמית הפלורליסטית של המדינה. אבל כן, יש כאלו שטוענים שההתמקדות של מודי ביוגה זה איזשהו ביטוי של ההינדוטווה, איזושהי דרך להרוז מחדש. אותה אידיאולוגיה, נגיד, לאומנית של ההינדואים בהודו. ואומרים שזה דרך להרוז מחדש את ההינדואיזם הפוליטי שלו בצורה ככה שהיא נחמדה לכולם. אבל בכל מקרה צריך להגיד שמודי מבהיר שיוגה זה לא תרגול דתי. בעצם בממשל מודי כן היו שרים, אתה יודע, בכל ממשלה יש את הקיצוניים, שלקחו את זה גם למקומות האלו. אוקיי. דוקטור אושרית ברוודקר, תודה רבה לך על השיחה המעניינת הזאת. תודה לך, יואב. אוקיי, כולנו הרהרנו בשאלה עם איזו דמות מפורסמת היינו נפגשים לארוחת ערב. אז עכשיו, תערוכה חדשה בפריז מציעה למבקרים שיחה עם לא פחות מווינסנט ואן גוך. הנה הכתבה של בן יניב. תערוכה על ואן גוך, על זה כבר בוודאי שמעתם, גם על עוד כנס בנושא בינה מלאכותית לא יחדש לכם, אבל תערוכה חדשה שבה תוכלו לשוחח עם ואן גוך באמצעות ה-AI, זה משהו שעוד לא היה. Donc Van Gogh, on a pris le caractère, on l'a dessiné avec notre propre designer et après on a donné cette une fille à Van Gogh avec son comportement avec l'expression faciale. לדבר עם ואן גוך, גולת הכותרת של כנס סביבה שנפתח בימים אלה בפריז וכל כולו סובב סביב הבינה המלאכותית. On a une base de données bien particulière, on a recueilli les informations à travers un chercheur scientifique qui a fait des recherches sur Van Gogh, aussi à travers 1000 lettres qu'on a analysées pour avoir une base de données, pour avoir notre propre intelligence artificielle générative, pour qu'on puisse donner vie à Van Gogh. ושיחות עם ענקי התרבות זה בדיוק מה שהחברה של פאטמה מבקשת להביא לעולם. Vraiment informatif, intellectuel pour échanger avec un tel artiste. Donc ça c'est le début et après peut-être d'autres idées pour échanger avec d'autres artistes dans le domaine culturel ou d'échanger avec des mascottes ou des caractères 3D qu'on peut redonner vie. בכנס הפריזאי הזה משתתפות לא פחות מ-2500 חברות הזנק. כולן מבקשות להביא את הדבר הבא בתחום ה-AI, וצרפת תשמח להיות המקום ממנו הפריצה הגדולה שלהן תגיע. On est totalement déterminé pour ne pas revivre ce que nous avons vécu avec les GAFAM il y a quelques années ou quelques décennies, c'est-à-dire l'Europe laissée de côté, dépassée par les États-Unis et incapable d'être indépendante. Sur l'intelligence artificielle, nous voulons livrer le combat. ממשלת צרפת אומנם נחושה, אבל זה לא שעל השוק העולמי עוברים זמנים קלים. La question aujourd'hui, c'est avec la montée des taux d'intérêt que personne n'a vu venir, est-ce qu'on va pouvoir continuer à prendre du risque? Aujourd'hui à Vivatech, on a plus de 2000 investisseurs qui viennent pour voir les meilleures start-up. On sent qu'il y a quelque chose qui se passe. אז גם בזמנים של חוסר יציבות עולמית, מקבלי החלטות ומשקיעים מחפשים את הדבר הבא, וזמן משבר הוא כנראה הזמן המדויק לעשות את זה. האם ראש הממשלה נתניהו ניהל קשרים עם הפדופיל והעבריין המין המורשע ג'פרי אפסטיין? הדיילי ביסט האמריקני חשף עליי לראיות שמצביעות על כך שאפסטיין תיווך לכאורה פגישה בין בכירים בבנק הגדול בארצות הברית לבין נתניהו. שלום לשליחנו בוושינגטון, נתן גוטמן. שלום יואב. טוב, הדיווח הזה מגיע אחרי שבעבר נחשפו הקשרים האדוקים בין ראש הממשלה לשעבר ברק, אהוד ברק, לאפסטיין. עכשיו אולי גם נתניהו נכנס שם לעניינים. כן, אם כי צריך לומר שהדיווח הזה מצביע על קשר עקיף, לא בהכרח נכון. ישיר בין נתניהו לאפסטין. לפי הדיווח הזה הוא בעצם כולו חלק מהחשיפה הזאת של תכתובות האימייל בין בכירים ב-JP Morgan, בחברת הפיננסים הענקית האמריקנית, לבין אפסטין, אימיילים שנחשפו כדי כחלק מתביעה. ושם גם מצוין, או יש תיאור של איך שאפסטין מצליח לתווך, לארגן פגישה בין בכירי הבנק הזה לבין ראש הממשלה נתניהו, והם בהחלט בתכתובות האלה מודים לו על כך, והוא לוקח קרדיט ואומר, הנה, הפתעתי אתכם והצלחתי לסדר את הפגישה הזאת, כולם שמחים מהעניין הזה. מה שאנחנו לא יודעים זה האם היה קשר ישיר, וגם האם יש בזה משהו לא בסדר. בסופו של דבר, כפי שאגב נחשף, מכל התכתובות האלה של אפסטין, הוא עסק בתיווך בענייני כוח. הוא היה איש מאוד עשיר, שהכיר אנשים מאוד חשובים, והוא דאג לתווך ולחבר ביניהם. כן. כמובן שרבים מהאנשים האלה ידעו על הרקע שלו ומה הוא עושה,
וזה מה שהופך את זה לפסול, אבל בעצם הפגישה הזאת באמת יכול להיות שזה רק מדובר באיש עם כוח שמארגן פגישות לאנשים בעלי השפעה. אוקיי, ניתן בקצרה את תגובת לשכת ראש הממשלה. ראש הממשלה נתניהו מעולם לא נפגש עם אפסטיין, וממילא לא היה זקוק להמלצתו של איש כדי להיפגש עם נציגי JP מורגן או עם נציגי ארגונים פיננסיים רבים אחרים שעימם הוא נפגש כדי לעודד השקעות בישראל. כך מלשכת נתניהו, כאמור, מכחישים את הסיפור הזה. אז בואו מיד נעבור למתיחות בין ארצות הברית לסין. אנחנו בקושי 24 שעות אחרי שראינו את לחיצת היד בין נשיא סין שי ג'ינפינג לשר החוץ האמריקני אנטוני בלינקן, וכבר לביידן, אני לא יודע אם יש מסר, אבל יש מה להגיד על הנשיא שי, הנה דברים שהוא אמר אתמול. U.S. President Joe Biden may have dealt a setback to already frayed relations with China. At a political fundraiser in California Tuesday, he compared Chinese President Xi Jinping to dictators. Mr. Biden said the reason President Xi got upset when the U.S. shot down that Chinese spy balloon in February is because he didn't know it was there. He went on to say, quote, that's a great embarrassment for dictators when they didn't know what happened. כן, מכנה את שי ג'ינפינג דיקטטור, זו הכותרת מהסיפור הזה, נתן. כן, והכל זה השאלה של העיתוי כמובן, כי ברור. התוכן עצמו לא מאוד דרמטי. קודם כל, המודיעין האמריקני בהחלט סבור שהיה כאן איזשהו קשל. הם מאמינים שהבכירים ביותר בבייג'ין לא באמת ידעו על סיפור הבלון הזה, או לא ידעו על הפעילות שלו, ולכן זה לא מופרך להגיד ששי לא ידע. בוא נגיד שגם בהתחשב בעובדות, מה שאנחנו יודעים, הוא לא בדיוק איזה דמוקרט גדול, אפשר גם לטעון שהוא דיקטטור, אבל אי אפשר להגיד את זה בפומבי. ביידן אמר את זה בכינוס עם תורמים של המפלגה שלו, כינוס שלא היה פתוח אולי למצלמות, אבל היה לגמרי פתוח לדיווח. כן. ושנית, לא אומרים דבר כזה יממה אחרי ששר החוץ שלך, טוני בלינקן, יוצא במשימה היסטורית לבייג'ין כדי לנסות לשקם את היחסים, מנסה במאמץ רב לפתוח איזה שהם ערוצי הידברות כדי להביא לדסקלציה בעניין הטיוואני, כדי לפתור בעיות סחר, כדי להגביל את ההתקרבות של סין לרוסיה, כל הדברים האלה, ואז בא ביידן ואומר את מה שהוא אומר, וזה לא שהסינים לא שמים לב, הנה הדברים שאומרת דוברת משרד החוץ בבייג'ין. 美方有关言论极其荒谬，极不负责，严重违背基本事实，严重违背外交礼仪，严重侵犯中方政治尊严，是公开的政治挑衅。中方对此强烈不满，坚决反对。 כן, וכל זה גם מצטרף לדיווחים האחרונים על כך שסין מנסה להקים בסיסים צבאיים בקובה. בקיצור, נתן, לא בטוח שפגישת בלינקן שיתוליד יותר מדי. לא, כנראה שהיא לא תוליד יותר מדי, גם ככה ציפיות היו נמוכות. זה טוב כמובן שיש הידברות, לפעמים ההידברות היא בפגישות אישיות של שר החוץ עם הנשיא הסיני, ולעיתים ההידברות הזאת היא על ידי דוברת כועסת במשרד החוץ הסיני. אבל כן, זה אולי מעיד על כך שיש עוד דרך מאוד ארוכה לעשות, ושעל כל צעד קדימה יש כנראה שניים לאחור. אגב, נתן, זה הסיפור המרכזי שמעסיק את ארצות הברית בשעות האחרונות גם? סיפור הצוללת כמובן כובש את הכותרות במידה רבה. הסיפור הזה בהחלט זוכה לתשומת לב רבה. אבל צריך להזכיר עוד משהו שאנחנו ודאי נטפל בו בימים הקרובים. אנחנו נמצאים בעונה הזאת, בשבועיים האלה שבהם יתפרסמו החלטות בית המשפט העליון לשנה הקרובה. אנחנו יכולים לצפות בימים הקרובים להחלטות בנושאים דרמטיים, כולל אפליה מתקנת בקבלה לאוניברסיטאות, כולל נושאים אחרים שנוגעים בשורש החברה האמריקנית, ולכן אם יש משהו שישתלט על הכותרות בקרוב, זה ההחלטות האלה שצפויות. כן, זמנים אחרים בכל הקשור גם לכיתוב הפוליטי בארצות הברית. נתן גוטמן, תודה רבה לך. תודה יואב. אז מתיחות מול סין, אבל גם הנחת רווחה בבית משפחת ביידן. הנטר ביידן, בנו של הנשיא, הגיע להסדר טיעון עם רשויות התביעה הפדרליות במסגרת החקירות נגדו. ביידן הצעיר יודע בשתי עבירות מס קלות, הוא לא יועמד לדין על עבירה אחרת של החזקת נשק באופן בלתי חוקי, וככל הנראה לא יישא עונש מאסר. רומי פרידמן, שלום. שלום, יואב. אז תזכור קצרה במה הנטר ביידן הסתבך. כן, במסגרת אותה עסקה הוא יושם בכך שהוא לא שילם בזמן מיסים פדרליים בשנת 2017 ו-2018. בכל אותה שנה הוא היה מחויב לשלם סכום של 100,000 דולרים. בנוסף, הוא יושם על כך והוא יודע בכך שהוא החזיק נשק שלא כדין בשנת 2018 בשעה שהוא צרח סמים, אבל הוא לא יועמד על כך לדין. הם עשו איתו עסקה שאם הוא מתחייב שהוא לא יצרוך סמים בשנתיים הקרובות, ובנוסף הוא גם יודע שהוא
ממש מודה באותה עבירה, והולך גם לתוכנית שנקראת תוכנית השכה, שבמסגרתה הוא לא מואשם לדין, אז הוא רק לא צריך להיות מואשם לדין באותה עבירות, ואנחנו יודעים שהוא לא היחיד, ביידן, כלומר, ביידן האב שמתעסק עם כאב ראש פוליטי, כן. זה ממש, ממש מהרגע הראשון של הבית הלבן עד ממש עכשיו. מי עוד הסתבך, עשה צרות? תראה, לפני שנחזור ממש אחורה, אז לא צריך יותר מדי, אפילו הנשיא הקודם, דונלד טראמפ, הבן שלו, בזמן שהוא עושה מטעמים מכל פעולה כזו או אחרת שהנטר ביידן עושה, אז הבן שלו בעצמו, דון ג'וניור, הסתבך מאוד בשנת 2016, לאחר שנפגש עם עורכת דין מקורבת לקרמלין, כדי להשיג מידע מזיק על היריבה הפוליטית של אבא שלו, להילרי קלינטון, כך היו נראים הדיווחים באותה שעה. Donald Trump Jr., the first son, embroiled in controversy tonight over a meeting he took with a Russian lawyer during his father's presidential campaign. Don Jr. has fervently denied any connection or collusion between the Trump campaign and the Russian government. But do his newly released emails suggest otherwise? In retrospect, I probably would have done things a little differently. Again, this is before the Russia mania. This is before they were building it up in the press. For me, this was opposition research. They had something, you know, maybe concrete evidence to all the stories I'd been hearing about. עד לאיפה הסיפורים האלה הולכים? תראה, זה ממש מגיע עד לנשיא השני של ארצות הברית, לג'ון אדמס, שהבן שלו, אנחנו יודעים שהוא מת מאלכוהוליזם ממש בתוך כדי הכתמונה של אביו, אבל תיאודור רוזוולט, ששת הילדים שלו בכלל לא עשו לו חיים קלים, בראש ובראשונה אליס, הבת שלו, שקונתה שם בבית הלבן, הנסיכה אליס, כי היא לא נתנה דין וחשבון לאף אחד. למשל, היה לה נחש מחמד, שהייתה מסתובבת איתו במסיבות, היא נורא התעקשה גם לעשן בבית הלבן, למרות שאבא שלה אסר עליה לעשות את זה, ובאיזשהו שלב היא מכנסת מסיבת עיתונאים על הגג של הבית הלבן, ומעשנת תוך כדי סיגריה, ואפילו אבא שלה, דור היה אומר, אני יכול או לנהל את ארצות הברית, או לטפל בבת שלי, אני לא יכול לעשות את שני הדברים האלה במקביל, ונראה שגם האחים שלה נכנו לגמרי בשובבות, בואו נראה. Roosevelt children love to roller skate. Oftentimes Edith Roosevelt tried to keep them more in the basement because that was concrete. And after they renovated the White House in 1902, they found that the newly installed floors in the East Room were perfect for roller skating. They would hide behind vases and furniture and scare people. So Roosevelt might have the French ambassador visiting, but one of his sons might pop out from behind a vase and scare the French ambassador. טוב, כל הכבוד שובבות היא לא עבירת מס, היא גם לא עבירת מס, גם לא עבירת החזקה בלתי חוקית של נשק. והיא לא השובבה היחידה. כן, יש ממש מוטיב של שובבות של הילדים, של הנשיאים, של הבית הלבן. ואפילו לפעמים השובבות הייתה כפולה, כי למשל לבוש הבן היו תאומות ג'נה וברברה, ששתיהן התפסו בשנת 2001, ממש בתחילת הכהונה שלו, כשהוא היה נשיא טרי, בזה שהן שתו מתחת לגיל החוקי, מתחת לגיל 21, ובדיעבד ג'נה, שעכשיו היא מגישה ב-Today Show, מספרת על זה, וגם על השיחה המאוד קשה שהייתה לה עם אבא שלה, שהיא אומרת לו, אבא, אני מצטערת שעשיתי את זה, והוא אומר לה בחזרה, אני מצטער שאת לא יכולה להיות נערה רגילה שלפעמים עושה שטויות ושותה מרגריטה. אני רוצה להראות לך כמובן מערכון ב-SNL שעשו על אותו אירוע, הם לא יכלו לפספס את זה כמובן, וגם את ג'נה מספרת על אותה שיחה. Mr. President, your daughter Jenna is here. Okay, send her in. Now, what's this I hear about you getting in trouble down in Austin? It was nothing. I was just hanging out at a bar with some friends, and I got a ticket for underage drinking. You know, I'm very disappointed in you. I have enough things to think about with my new job that I don't need to be worrying about you. I mean, heck, I just got through with my first 100 days, and I got 100 more to go. And when I called my dad to say, I'm really sorry, you know, I got this ticket for drinking underage, he said, no, I'm sorry. I'm sorry I told you you could be normal, and you can't. You can't order margaritas. זה ממש יפה להגיד את זה לבת שלך. נכון, זה מדהים שתוך כדי כל הסקנדלים שאתה מתמודד איתם והשערויות והכאבי ראש הפוליטיים, אתה גם צריך להתמודד עם הבת שלך, וכנראה היינו חושבים שהוא מגיב פשוט בעצבים, אבל הוא כן הגיב באיפוק, ואם נעבור לנשיא אחר, לג'ימי קרטר, אז לא מעטים מדברים על אח שלו בכלל, על בילי קרטר, שמרוב כל ההופעות שלו שיקור בפומבי, הוא השיק
מותג בירה משלו, הבילי ביר, שבסופו של דבר גם זה קצת הסתבך כמה שנים לאחר מכן, אחרי שבשנות ה-80 נחשף שהוא קיבל כספים במזומן, 220 אלף דולר במזומן ממשלת לוב של קדאפי דאז, ובסופו של דבר משרד המשפטים לחץ עליו להודות שהוא היה סוכן זר של לוב, וזה זכור ממש מאז ועד היום כבילי גייט. מי שישב בוועדת הסנאט שחקרה את אותה פרשה בוועדת המשפט היה ג'ו ביידן בעצמו. מימין שגם הוא בעוד יותר מ-50 שנה יצטרך להתמודד עם בן שלו, עם צרות משפחתיות משלו. טוב, מעניין מה קורה בחדרי חדרים כאן אצל בתי המנהיגים בישראל, שגם ילדיהם מספחים אותם כך נראה לא פעם. אני חושבת שזה קורה בכל מדינה כמעט. יכול להיות, רק העוצמה של זה אני חושב שהיא משתנה. רומי פרידמן, תודה רבה. תודה רבה. זהו, עד כאן העולם היום שלנו ליום הזה. את כל התכנים שלנו אפשר למצוא חינם בכאן בוקס האפליקציה שלנו. טלוויזיות חכמות, מיכל רשף, תהיה כאן מחר בשעה 3. עכשיו משחקי הכיס עם יפעת גליק. יפעת, אין לנו הרבה זמן לשיחה, כי אני חייב פשוט לבוא אליך לאולפן. תודה רבה לך, יואב. אנחנו מתחילים.